לומר שצריך לתפוס את המחשבה, לתפוס את המחשבות, אבל זה בעצם הבעיה של הדור, שהיום הקצב הוא כמעט בלתי אפשרי לתפוס. זה היום, במיוחד מי שגר בתוך עיר ולא מחוץ לעיר, אז הקצב בעיר הוא כמעט בלתי אפשרי. עכשיו, אם הרב יכול לתת איזה עצה ל... תראה, אני אגיד לך משהו. אתה צודק, אבל מה? אבל צריך לזכור שיש יסוד, בדרך שאדם רוצה ללכת מוליכים אותו. וברגע שאדם, בוא נגיד שעכשיו אדם הוא במצב שהוא יכול לעשות את זה 5 דקות ביממה. מצוי, הגיוני. אז שיעשה את ה5 דקות האלה, ומשמיים כבר יעזרו לו, אתה מבין? יסייעו לו. אמנו, זה, אתמול היה איזה דיוק, למדתי מישהו, זה היה איזה דיוק. הזכרנו קודם, בילם אומר, אם רע בעיניך, אני אחזור. הוא אומר, יש לך טענה בלב, לך ותאבד את העולם הבא. אז זה, למה הוא נתן לו ללכת? כי הרש"י אומר, בדרך שאדם רוצה ללכת, מולכים אותו, יש לך טענות, אז תאבד את העולם הבא. אז אתה רואה מכאן עד כמה בעצם האדם קובע את ההנהגה שלו, נכון? הפנימיות שלו. אז אם הפנימיות של האדם היא לטובה, שהוא רוצה לתקן, אז מידה טובה מרובה פי 500, קל וחומר שעוזרים לאדם. אם לבלעם עוזרים לאבד את העולם הבא, כמה יעזרו ליהודי לזכות לעולם הבא. לכן פה זה נכון, כל מה שאתה אומר זה נכון, ואף על פי כן יש לאדם את האפשרות שיעשה את מה שהוא יכול וירצה, ואז משמיים כבר יסייעו לאדם. בדרך כלל זה גם נקודה מאוד חשובה, באמת האדמו"ר מביאלה מאוד עומד על הנקודה הזאת. הוא אומר את ה... ירושלים הרב, אדמו"ר מביאלה ירושלים? כן, אבל זה האבא של האדמו"רי. הוא אומר, אומר שם הנקודה מאוד יפה, הוא אומר, את הרע אנחנו רואים בעיניים. את היצר הרע, את ההשתוללות של הרע. אבל צריך לדעת, אם כל כך הרבה יצר רע ירד לעולם, בוודאי שגם ירד כנגד זה הרבה קדושה לעולם. רק מה? את הקדושה לא רואים. את הרע רואים את זה. אז הוא אומר, הוא מביא ראיה שכמה פעמים הזכרנו את זה. זה ראיה נפלאה מאוד, חיזוק מאוד גדול. כמה טומאה וקליפה ירדה לעולם בדור הזה. משהו מאוד חריף. תשים לב שככל שהטומאה יותר יורדת לעולם, יש יותר תשובה בעולם. ממש דבר והיפוכו. אמרת שצריך... הוא כותב שם, שהיום על ידי רצון ותפילה, בפרט התקשרות עם הצדיקים, אדם יכול לתקן את כל הגלגולים שלו עד חטא אדם הראשון, והוא אומר, אם אדם יתפוס את הנקודה, בקל. ככה הוא כותב את זה. כי באמת, אנחנו לא רואים את זה, אבל נפתחו שערים של תשובה ושל קדושה ושל תורה. הוא אומר שבדורות הקודמים לא היה את זה. של קדושה מסתובבת. מה? של קדושה. אתה יודע, אני אגיד לך משהו, שיהודי יגור היום בחולון, בתל אביב, גם בירושלים, זה לא משנה זה. והסתובב בלב כל הזמן עם כיסופים ורצונות להתקרב לקדוש ברוך הוא. אתה יודע איזה אור גבוה זה צריך להיות? אתה יודע שהעולם ברשת של דמיונות הכי הזויים שהיו אי פעם, וכל הזמן זה מוקרן לתוך אוויר העולם, וזה לא רק זה, וזה כמה פעמים גם עובר בתוכנו כל הדברים האלה, ועדיין אנחנו מסתובבים עם כאלה רצונות, עם כאלה כיסופים. אתה יודע שזו קדושה מאוד גבוהה שידעה לעולם. זה אור רוחני מאוד מאוד גדול. רק מה, זה חיצוניות ופנימיות. זאת אומרת, את הטומאה יותר רואים אותה בעין. לקדושה צריך פשוט התבוננות. זה מה, זה בין יהודים מסתובב היום, בפרט שלא נולד ככה, עם זקן ופירות, תשמע, זה חידוש, זה נס. זה באמת כל אחד זה נס. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.